הורים יקרים. אבא, אמא, אחים אחיות. משפחה וחברים. דבר ראשון. הכל טוב. באמת הכל טוב. החיים ממשיכים כרגיל. נכון, יש לנו חברים שנסו. אבל בלי סיבה אמיתית. תראו בעצמכם. אנחנו ממשיכים. ללמוד. ללמוד. וללמוד. והעיקר. לגרום נחת רוח. לרבי. מלך המשיח. שליטה. ולכם. ההורים היקרים שלנו. אנחנו שומרים על כל הכללים. אבל כאן. ב-770. החיים שלנו. עצמימי. ממשיכים כרגיל. אז אוכלים בחדרים. וקצת עם חום. בשיעול. וכשאין נשימה. סתם, לא באמת. באמת שהכל טוב. ולכם ההורים היקרים. תודה. תודה על הטלפונים. על הדאגה. על האכפתיות. אבל באמת, אין צורך. להלחיץ. להתקשר. לתשל. ולחקור. כיף לנו. כאן בסנזנזנזנז. אתם מוזמנים תמיד. הרבי. שליטה. מלך המשיח. שומר עלינו. אנחנו קרובים אליו. הוא קרוב אלינו. חוץ מזה. עכשיו זה הזמן. הכי טוב. להיות בסנזנזנזנזנז. עכשיו זה ממש הבית שלנו. יש מקום לכולנו. בשפע. קבוצת תושין פי לנצח. חי אדוננו. מורנו ורבנו. מלך המשיח. לעולם ועד.